מיינקראפט, כן. מיינקראפט. מיינקראפט, סרטון אהוב וכולם היום נמשיך את סרטון מיינקראפט הישרדות. בטעות עצרתי אותו ולא חזרתי אליכם, אז אנחנו מיד נתחיל. איפה העולם שלי? זה העולם שלי. טוב, יאללה, אני מקווה שלא יהיה לילה. אני מאמין שאני אשתגר כאן בלילה. אם אני לא אשתגר בלילה, מה שבכם. מה? אני הרגע בבוקר, אחי. אני בבוקר. יש. הגנתי על עצמי כי אני הייתי נהרג תוך שניות. או יס, חברים, או יס. מיתי, לא להתאבד. טוב, בוא נחצוף את העץ הזה ונמשיך בחיינו, אהובים. אני הגעתי למסקנה, אני חייב למצוא כפר, חברים, אני חייב כפר. די, נמאס, תראו איזה סקין יפה. טוב, יש לי רק 6 עצים, חברים. אנחנו מיד נחזור. קאובנגה. רגע, חסר לי אוכל, גייס. חזק, תביא לי, אני צריך לאכול אותך. קאו. תראו כמה אוכל יש. בוא נעשה, נראה לי המיינקראפט הישרדות הכי טוב שהיה לי. לא, באמת, אני חושב שזה היה הכי טוב שהיה לי. בכל העולמות שנראה לי שאתם תראו אותי עם בתים וזה. מה זה, אולי אני צריך טיפה? לא משעמם. רגע, אני חייב לבדוק עכשיו. לסדר דברים שאני לא צריך. לא, תצא לי כבר. אוקיי, תודה. אוקיי, פחם, חברים, פחם זה חשוב. חשוב לי מאוד פחם. רוב הסיכויים שנעשה על זה הרבה חלקים על הסרטונים האלה. In the game היה עצה מעל 20 סרטונים של מיינקראפט. בסדר חברים, אני לא יודע כמה פחם יש בערים. בערים יש הכי הרבה פחם, נשבע, תראו כמה פחם, יואו, 30 פחם. אבל אני לא יכול לסרב לפחם. פחם זה חשוב מאוד. וגם חול בתכלס. יש לי חול? כן, יש לי חול. חול זה חיים לחלונות. טוב, יאללה, סירבתי. בואו נמשיך לפחם הבא. אוי, איזה יופי, כמה פחם, השם יעזור. אם אני מוצא ארון זה חלום. יואו, בעולם אחד אני פתחתי מנהרה שאני רוצה לחפש באיירון. אני אחשוב על זה אם ניכנס לעולם הזה באחד הסרטונים. תראו, יואו, 51 פחם.
אומייגאד, אחי, כמה. וואו. כמה פחם. יאללה, חלאס. לא. רגע, אבל אחי, תראו אותי, אני מלא בדברים. רגע, פוס. לא, שיט, גשם. יואו, שיט. אני חייב לרוקן לי דברים שאני לא צריך. אוי, באתי בזמן הכי לא טוב, גשם. גשם, באת בזמן הכי לא טוב, תעשה טובה, למה? יואו, לא, מה כבר ביקשתי? אני רוצה כבר כפר. אללה, כמה זמן לוקח למצוא כפר. יואו, יא כפפה. היי, משפחה של למה? טוב, אין לי כוח פחם, אני אספס. היי, זה למה? קטנטנה. למי, זה את שלי in the game, לא? למי, את שלי in the game, בטוח. מה איתך את שלי in the game? טוב, נמאס לי, אני מוצא לחבר שלוחה ובונה לי בית. נמאס. מה זה אומרים שאני אבנה לי ממש כאן את הבית שלי? בית. מה זה? אני לא רוצה לקפוץ. נחמד, זה ממש נחמד. טוב, יאללה חברים, בואו נביא לי את העצים שלי. טוב, בואו נתחיל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אוקיי, שיט, מה זה השיט הזה? הלילה כבר יורד. טוב, יודעים מה? אני אעשה ככה. כמו בפעם הקודמת, אם בא אליי קריפר עכשיו, שוב זה סיוט. What the fuck, skeleton. Oh my god. על החיים. מה? טרנטולה. וואי. קריפרים. Oh my god, אחי. שיט. מה זה המקום הזה? שיט. לא, הנה, אנחנו יוצאים. לא, אתה לא הורג אותי. יש, תראו מה הביא לי, אחי. יופי. יש פחד אימים, אחי. אם יוצא עליי קריפר עכשיו, וואי. שזה קריפרים זה שנאתי במיינקראפט. שום מפלצת אחרת לא מפריעה לי. בוא נגיד שאני יודע להרוג את כולם חוץ וקריפר אני גם, אבל כאילו סיוט שהוא פתאום מתפוצץ ואתה מת. טוב, רגע, אני מביא לי טיפה אדמה, איפה יש לי אדמה? אין חסר לי אוכל.
למה דווקא הבאתם לי סקלטון? טוב, יאללה, כמה זמן צריך לאכול כבר? לא הבנתי, יורים עליי או משהו? אוקיי. אני עכשיו צריך פיקאקס. רגע. אוקיי. אוי, ממש באת לי בטוח. מה? וואי, עוד שנייה נפלתי. ביערים האלה גם אמרו. אוי. ביערים האלה גם אמור להיות כפרים. רגע, לקח לי טיפה אדמה. בואו נראה כף. טוב, יאללה. אוקיי, יש לי אדמה. סבבה. ואנחנו מתקדמים אל עבר הערים. היום אני שונא ערים. חוץ מלטפס עליהם. לא יודע ללכת איזה צד. מה נזכרים מהאוכל כל היום, השם? וואי, כלב, אומייגאד. יש לי עצמות? בבקשה שיש לי עצמות. לא, אין לי עצמות, שיט. אני אעשה כלב, אני רוצה שתהיה שלי, באמא שלך, בבקשה. ואני יכול להאכיל אותך. שתי קרבים תבזבזו. אני לא רוצה להרוג אותך, אתה כזה חמוד. מה, הוא בא אחרי כאילו? טוב, יאללה ביי כלב, סיימנו. אני יכול למצוא כלבים תוך שניות. כולם אומרים שלמצוא כלבים זה קשה, אני מוצא כלבים תוך שניות. אוקיי, הגענו לזמן שצריך... אוי, שיט. טוב חברים. טוב, עוד מעט. שנייה, רגע, אני צריך לעשות משהו. טוב, הנה, הגעתי שום בעיות ממש. נמאס לי מכפרים, שיט. נאמר, תכתבו לי בתגובות עכשיו אם אתם רוצים שאני יחפש כבר או שאני לא אהיה בכפר. תכתבו לי את זה בתגובות. נכון, העולם שאי אפשר לעשות כלום, אני עכשיו חושב על זה ונראה לי
אני הולך לחפש את מה שבניתי שם. כבשה זה לא כלב. יאללה לתברכי, הם לא במצב רוח, נשמע אני ארוג אותך. זרים ממני, מה את מסתכלת? מה? נו, מה נסגר? תראו כמה כבשים. בכלל לא צריך את אף פסית. בבקשה, כפר, בא לי כפר. לא אותך כלבלבון. כלבים אפשר למצוא הרבה ביערות האלה. רגע. שיט, זה לא כפר. אין מצב שזה כפר. אם זה כפר אז אני מתעלף. מה חזיכים, אתם יכולים להגיד לי איפה יש כפר מאמא שלך? תעשה לי את החיים שלי טובים. אני אצלח לך. בוא שנייה להחליף לי. תראו כמה. אני עוד מעט אתחיל להעלות סרטונים גם על משחקים אחרים. אני לא יכול כל היום על מיינקראפט, השם. איזה קשה זה. טוב, יאללה, החלטתי כאן לחשוב, אני מחפש רחבה חשובה. כמה כלבים, אם היה לי עכשיו עצמות, היו לי איזה 3 כלבים. אני הולך לעבר לחלש תוכה. דקה אני בא. טוב, אנחנו לא מצלמים את הסרטון. בבקשה, רחבה. מה עשיתי לו שאני לא מוצא כפר? טוב, יאללה חלאס, אני בונים כאן בית. בוא נשים לי כאן שנייה מיטה. חברים, אנחנו לא מציימים את הסרטון. יש גם אין כאן מפלצות. אני עוד מעט הולך לבזול אותם. אמא, אני סיימתי את העבודות שלי. אמא, אני עשיתי את העבודה בתורה. למה צריכה אותי? אוי, שנייה. אוי.
או, נו, עכשיו זה נפתח לי מההתחלה. יואו, אני לא יכול להזיז את היד שלי. יאללה חבר'ה, אנחנו 5 דקות מסיימים את הסרטון הזה, אני לא צוחק. בסדר, יש לי עוד בעצם בלי לחץ. אוקיי, קיר ראשון חברים, אנחנו השלמנו. הופה. וואי. נמאס לי מהעוף הזה. ונהדר, יש לנו קיר שני וקיר שלישי. עוד מעט אני אעשה את הרצפה, הבית יכתוב תנועה מרגע לרגע. אל תדאגו, לבית תהיה צורה טובה. לפי מה שנדמה לי. רגע. בסה, יש לי בכלל. זומבי וסקלטון הכי קל להרוג, לפי מה שאני... או, סיימנו אחי. יש. רגע, בוא נסדר לי. אני לא יכול, אני מעלה סרטון. אמא. אבל... טוב, אנחנו 5 דקות מסיימים, אני חייב לאכול את הארוחה. אני מעלה את זה בבוקר, אז בוקר טוב לכולם, ערב טוב, צהריים טובים, לא יודע מתי אתם רואים את הסרטון. אוקיי חברים, זה כרגע, אני בא! אני בא, חברים, ביי.
נתראה בסרטון הבא, ובואו נצליח להגיע ל50 לייקים בערך. טוב, יאללה, ביי.